שלום לכם, פסח בפתח, ואת גברתי, אולי גם אתה אדוני, עומדים חסרי אונים. איך משתלטים על הבלגן לפני פסח? תישארו איתי. מה שנראה לך, זה ההזדמנות שלך עכשיו, את יודעת, החוצה. אז מקסימום יישאר, אנחנו נחזיר לו אם הוא ממש מתעקש בזה. שלום. שלום. אנשים מזמינים אותך הביתה שתסדרי להם את הארון? כמו שאתה לוקח בעלי מקצוע היום. מאמן כושר, דיאטנית, מטפל, אינסטלטור, אותו דבר. כלומר, את מוציאה את זה החוצה וממיינת את הגרביים. הכל ממיינים עד הפריט האחרון, ממש. גם זורקת? מוציאה. אני לא אוהבת להשתמש בביטוי זריקה, כי המון דברים אפשר לתרום היום. זה בלגן, פה חצי רקלה, ופה עוד לא הסתכלנו בכלל על ההיסטור. או! ומתחילים לראות מה יש. אין, צווי? דרי. דרי. דרי? כמה עולה התענוג? תענוג עולה בסביבות 100 שקלים לשעת עבודה. את יודעת, אחת הבעיות, כלומר, אם את שואלת אותי כמומחה לארונות, אני מסדר בבית הארון, הבעיה היא שיותר מדי אנחנו דוחסים למקום הקטן הזה. דבר ראשון, תעיפו לבושה את הקולבים הריקים. אף פעם לא יותר מפריט אחד על קולב. כשאנחנו שמים את יותר מפריט אחד, אנחנו אף פעם לא יודעים מה יש. אנחנו מקבלים את החבילות האלה. מה זה? זה חצאית. חצאית? כן. אבל עשתה את שלה. מה? עשתה את שלה. אולי הבת שלי נוגה תרצה כזאת חצאית. בערימה המקורית החולצות עומדות ככה. על ידי קיפול יותר צר, בעצם הכפלתי את שטח האחסון של הארון. אני אוכל לשים 2 טורים. מנחם, אמרת שבבית אתה אחראי על הסידור, נכון? אין, פשוט מישהו אחר. אז אולי תעזור לנו קצת לקדם פה את העניינים? חברים יקרים, זה פתרון מצוין למי שבאמת מאבד את הצפון לפני החג, ויש לו גם כסף. על דבר אחד אין ויכוח, חייבים לעשות סדר לפחות פעם אחת בשנה. לי בטוח זה יארגן טוב יותר את החיים.